אורח בגינה, כתבה ריקי זקן. חג שמח, חג פורח, בגינתי צץ לו אורח. אורח קטן, אורח ירוק, גינתי מלאה בצחוק. היי, נעים מאוד, שלום, חבר חדש בגינתי היום. ואוהב הוא את השמש בדיוק כמוני, והוא שמח בדיוק כמוני, והוא קטן קטן ממני. האורח ממהר, חג פורח לי אומר. מה שושב מותח, אומר חג שמח, ומגינתי בורח.